לפני כמה שנים היה חי יהודי בשם רבי מאיר שפירא, לא מייסד הדף היומי. אותו רבי מאיר שפירא הצדיק היה במחנה השמדה, והוא הצליח ברוך השם להינצל. תקשיבו לסיפור רבותיי. הוא הגיע, הוא ברח לאמריקה, והוא מספר את זה, הוא אומר, כל מקום שהייתי באמריקה, יש מקרה, סיפור שראיתי בשואה, ואת הסיפור הזה, כל מקום שדרכתי, כל בית כנסת, כל כולל, כל בית מדרש, שהיו אומרים לי, בוא תן דבר תורה, הייתי מספר את הסיפור הזה על עם ישראל, מה שראיתי. מה הוא ראה? הוא אומר, התפקיד שלי היה, בשואה, במחנה, חוטב עצים. תבינו, שיא הקור, הוא אומר, אני עם איזה כותונת עלובה, מינוס 10, מינוס 15 מעלות, אתה קופה קרח. ואני חוטב עצים. אחרי שאני חוטב עצים, התפקיד שלי זה עם איזה סכין כזאת מיוחדת, לקלף את העץ, לנקות אותו. בגלל שאני נמצא עם כלים מאוד מסוכנים, אז אני תמיד היה שומר רחוק עליי, איזה נאצי, שאני לא יזוז עם איזה כלי, לדקור או לא יודע מה. זאת העבודה שהייתה לי. יום אחד, שעת בוקר מאוד מוקדמת, אני עובד, אני קופה, הידיים שלי ככה רועדות. מגיעה רכבת למחנה. רכבת שיש בתוך הרכבת הזו רק נשים, ילדים וילדות. הם באו עם תיקים, הם באו עם סלים, הם השלו את עצמם שהם באים לעבודה של כמה ימים או לאיזה טיול, אבל בתוך ליבם, סתר ליבם, ידעו שהם הולכים למוות. ואז הנאצים הוציאו את כל הנשים והילדים והילדות מתוך הצריפים בתוך המחנה, קיבצו את כולם לקבוצה אחת, העמידו אותם בטור. ואז התחילו צעקות ובכיות של בנות ישראל. הוא אומר, הם ידעו לאן הם הולכות. הם ידעו לאן הם הולכות. עוד כמה רגעים כולם הולכות למוות. ואז הוא אומר, הם בכו בזעקות, צעקות שאני, ככה הוא אומר, הרגשתי שהצעקות שלהם מגיעות עד כיסא הכבוד. ובלב שלי הרגשתי שאוטוטו הולך לרדת אש מהשמיים ולשרוף את הנאצים, לשרוף את המחנה ולגאול את עם ישראל. חיכיתי וזה לא קרה, אומר. אנחנו שומעים את הצעקות וקשה לעבוד. אני בוכה איתם ביחד. ואז הוא אומר, מישהי מהבנות יוצאת מהטור ורצה לכיוון שלי. היה לה סל בידיים שלה. היא עומדת מולי. ואז היא אומרת לי ביידיש, רבי, בבקשה תן לי סכין. אומר רבי מאיר שפירא, הפרצוף שלה היה לבן, היה לה אור שבקע מהפנים שלה. אני חשבתי שאו שהיא השתגעה, או שהאור הזה זה אור של קדושה שאי אפשר לתאר. אבל היא ביקשה סכין. ואני מיד אמרתי לה, שלפגוע בגוף שלה זה אסור, אסור להתאבד. אני ראיתי מקרים בשואה, הוא אומר, קשים ביותר. ובדיוק רגע לפני שהיא הולכת להיפטר מן העולם, להירצח על קידוש השם. היא מבקשת סכין ואני אומר לה, לא, אסור לך. בבקשה גברת, תמתיני כמה רגעים, את נכנסת להיכל של רבי עקיבא. אל תיגעי בגוף שלך, זה לא הגוף שלך. והיא אומרת לו, רבי, אין לי זמן ביידיש, תן לי סכין. הוא לא מוכן. הנאצי שעמד מאחור, הקלה שהיא מדברת איתו ביידיש, אמר לה, אה, בגרמנית, מה צריכה? היא רואה של הנאצי, יש לו נשק, ויש לו בצד פה סכין. אז היא פונה לנאצי, אומרת לו, אדון, אתה יכול להביא לי את הסכין שלך? רבי מאיר שפירא, איכשהו הוא ראה שהיא ביקשה ממנו סכין, הוא פונה לנאצי, אומר לו, אני מתחנן לך, אל תיתן לה סכין. היא רוצה להתאבד, זה אסור לנו, אסור לנו. תרגו אותה איך שאתם רוצים, אל תרוג אותה, אל תיתן לה סכין. הוא הבין את המהלך, איך? אמר, או, לראות יהודיה רוצחת את עצמה, זה תענוג! קחי, הוא אומר לה, תיזהרי לעשות טעות עם הסכין הזאת. ורבי מאיר שפירא אומר לה, אני מתחנן, אל תעשי את זה. הנאצי עומד ככה, משתעל לראות מה יקרה. ואז אומר רבי מאיר שפירא, הבחורה הזאת מתכופפת לסל שהיה לה, ומתחילה להעיף משם בגדים ומגבות, לא הבנו מה יש לה שם. תוך כדי שהיא מזיזה את הבגדים, נשמע קול של בכי של תינוק. היא שולפת תינוק משם, שיא הקור, ערום. היא מחזיקה אותו, היא קורעת על הברך. היא מחזיקה לו את העורלה. הנאצי לא מאמין למה שהוא רואה, וגם אני. והיא מברכת שלוש ברכות, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, על המילה, ושהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, וחותכת לו את העורלה. אומר רבי מאיר שפירא, אני מתחיל לבכות, אני פורץ בדמעות, אני לא מצליח, אני לא יודע אם אני חולה מה שאני רואה, שאני לא יודע מה קורה פה.
הנאצי פשוט קפא על המקום. הילד, התינוק, משפריץ דם, היא תופסת אותו, מחבקת אותו, עוטפת אותו. היא מרימה את העיניים לשמיים ואומרת, ריבונו של עולם, נתת לי ילד יהודי, ילד, אני מחזירה לך אותו יהודי. נתת לי ילד בשואה, אני מחזירה לך אותו יהודי. לא עברו 20 שניות, חצי דקה, הנאצי הרע בא ובתינוק. אומר רבי מאיר שפירא, הבנתי אז, מהיהודייה הזאת, מה זה מסירות נפש של עם ישראל? מה זה כוח למצוות?